היי, תודה שחזרתם לסרטון נוסף. בסרטון הזה נבדוק כמה אופציות מתקדמות יותר וטכניקות מגניבות באבלטון פוש. אז הכנתי פה כבר ערוץ מידי ריק. בוא נוסיף אליו סאונד של בס למשל. אני אלך לאדי וייס, אני אלך לסאונדס, אני אלך לבס, ואני אסרוק בין הבסים עד שאני אמצא משהו שמוצא חן בעיניי. זה מדבר אליי. מה שאני רואה מולי זה את כל הצלילים בסולם. כל פעם שזה מודגש בצבע, זה הצליל, צליל הבסיס של הסולם. במקרה הזה זה דו מז'ור כדיפולט. זה דו, וזה אותו הדו. זה דו שאוקטב המעל, זה דו שאוקטב המתחת. כמו שאתם רואים, הדו הזה נדלק גם כאן וגם כאן. כמו בצוואר של גיטרה. אם אני אנגן ככה, דו, רה, מי, פה, סול, לה, סי, דו. זה נמצא כאן גם מקובץ בצד ימין. כדי שאני אוכל לנגן בקלות עם יד אחת. אני רוצה אבל להחליף סולם. בא לי לנגן בסולם אחר. אני אלך לסקייל. יש מגוון מאוד רחב של סולמות מוכנים מראש. הפעם אני אלך למינור. זה עכשיו דו מינור. זה נשמע אחרת לגמרי. ואני גם אלך לבסיס שונה, אני אלך לסול במול מינור. ובבסים. הכנתי ביט מראש, ככה זה נשמע. ועכשיו אני אקליט על גביו תפקיד בס. אם אני רוצה שהתפקיד יהיה מסונכרן לקצב כבר בזמן ההקלטה, אני יכול להחזיק את כפתור קוונטייז, להדליק פה את רקורד קוונטייז, להפעיל את ההקלטה ולנגן. אם אני רוצה לקצר את הלופ, אני יכול ללכת לקליפ ולקצר פה בתיבה אחת. משהו שיהיה נחמד לעשות עכשיו זה להוסיף קצת דיליי. בואו נלך לאדי וייס, נלך לאודיו אפקטס, נלך לדיליי, נלך לסימפל דיליי. בואו נוסיף עוד שכבה, אולי איזה פד, אז נוסיף אד טרק, מידי טרק, סאונדס, בואו נחפש פה איזה פד חמוד. זה יכול להיות נחמד. לואוד. גם הוא כבר אוטומטית מכוון לאותו סולם, זאת אומרת שאם אני אנגן 1, 2, 3, או 1, 2, 3, אני אקבל את האקורד הבסיסי של הסולם. בואו נעלה אוקטבה. זה ממש נחמד. בואו נקליט את זה.
יכול לשנות את המיקס בזמן אמת וטיפה להחליש את הערוץ הזה. בואו ננסה להוסיף עוד איזשהו סאונד שייתן לנו אקורד מפורק. אז שוב, אד טראק, מידי טראק, משהו קצת פלאקי אולי, או איזשהו פסנתר. זה יכול להיות מעניין. גם פה אני אעשה אד דיווייס, הפעם אני אלך למידי אפקטס. ארפג'יאטור. ארפג'יאטור זה אפקט שמפרק לי את האקורד, זאת אומרת מנגן את הצלילים אחד אחרי השני ולא כולם ביחד. בצורה כזאת. בואו נעלה אותו עוד אוקטבה. בואו נוסיף גם את זה. הפעם אני יודע שאני רוצה רק תיבה אחת, אז אני קודם לחץ על Fixed Length. לחיצה ארוכה גם תתן לי להגדיר מה יהיה האורך, נלך על שתי תיבות ונקליט. גם את זה נכניס טיפה בווליום פנימה. תודה שהצטרפתם לסרטון נוסף, נתראה בפעם הבאה. We'll be right back.